יש למעלה ממיליון ילדים שחיים בעוני, וחצי מיליון משפחות. המשפחות האלה, הילדים האלה, אין להם עתיד. הם לא יכולות להתקיים ביום יום, והם זקוקות למדינת ישראל שתראה אותה, שתשנה את סדר העדיפויות הלאומי. בניגוד לדוח העוני הרשמי של הביטוח הלאומי, מפרסם מדי שנה ארגון לתת דוח עוני אלטרנטיבי. ממנו עולה תמיד תמונה עגומה יותר. דוח העוני אלטרנטיבי באמת נועד לתת פנים ושם לעוני, נועד להנגיש את המושג של מה זה עוני גם למקבלי החלטות וגם לחברה האזרחית וגם לאוכלוסייה הכללית, כדי שאנשים באמת יבינו את המשמעות של החיים בעוני. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון. בשונה מהדוח של הביטוח הלאומי שמתייחס למדד ההכנסה בלבד, הדוח האלטרנטיבי שם דגש על מידת המחסור בצרכים הקיומיים, אי ביטחון תזונתי, השכלה, בריאות, דיור ויוקר מחיה. אז אנחנו פה רואים שיש לנו 5 ממדים, ואנחנו בודקים מה מידת המחסור של אנשים, כי עוני מה לעשות, הוא יחסי בסופו של דבר. ולכן אנחנו צריכים לבדוק את מידת המחסור ביחס לצרכים החיוניים שדורשים לקיום בישראל. אחת מהמגמות החשובות באמת שאנחנו מזהים זה אותה התבססות של מזונות פחות בריאים, כמו שהמרכיב העיקרי בתזונת הילדים האלה זה פחמימות ולחם וממרחים. אנחנו מדברים על מעל 70% מהילדים נתמכי הסיוע שזה עיקר התזונה שלהם, ביחד עם צמצום בגודל הארוחות וביחד עם דילוג על ארוחות או ויתור על ארוחות במהלך הזמן. לכנס הגיעו עשרות עמותות שמספקות מענה מיידי לתופעת חוסר הביטחון התזונתי, ובנוסף, היוו מקור מידע עליו התבסס דוח העוני האלטרנטיבי. קשה לי מאוד, ואני רואה את האנשים שהגיעו לקו העוני, שאני זוכר אותם שהם היו במעמד אחר לגמרי, והם מתביישים ועומדים במרחק, או שמתקשרים אליי לטלפון ואומרים לי, אני נמצא בחוץ, אם אתה יכול להביא לי את זה הצידה שם, או לשים לזה את הסל באיזה פינה, אני אעבור אקח אותו. כששאלנו את הנתמכי סיוע מה הוא עוני עבורך, אז עלו הרבה מאוד תשובות כמו השפלה, ושהם מרגישים שקופים בעולם. הרבה מאוד מהם דיברו על התלות שהם מרגישים, גם כלפי ארגוני סיוע וגם כלפי ארגונים ממשלתיים כאלה ואחרים שאמורים לסייע להם. אנחנו מקיימים סדנאות תזונה וסדנאות אפייה. יש לנו חנות מהממת, חנות יד שנייה, שהנשים של העמותה מתחזקות אותו. החנות הזו מוכרת בגדים בין שקל ל10 שקלים, כשהמטרה של זה היא בעצם לתת איזשהו צמצום של עוני ולקחת גם קצת אחריות על העוני ולא רק לקבל סלים מוכנים. מרכזי הלמידה לפחות פעמיים בשבוע פותרים את הבעיה, כי א', הילד מקבל השערה תרבותית ולימודית, ב', הוא לא מסתובב ברחובות. בדרך כלל גם מחלקים להם איזו ארוחה קלה, אז איזשהו תחליף גם לחצי ארוחת ערב. מלבד הקושי של הנתמכים, גם ארגוני הסיוע נתקלים בחסמים בירוקרטיים וכספיים שהמשל מציב בפניהם. معناش احنا تموين ولا من اي مصدر ولا من اي مؤسسه يعني احنا كعرب مسلمين بنستنى الصدقات وبنستنى الزكوات وهذا بشهر رمضان مره واحده بالسنه بس عشان هيك عندنا الوضع كثير ماساوي اني هالسنه לא פניתי למשרד הרווחה לבקש תמיכה בסלי מזון. הבירוקרטיה כדי לקבל בסוף 8 שקלים בלתי אפשרית, ואתה מוותר מראש על מילוי הטפסים. ארגון לתת תומך ב-180 עמותות ובתי תמחוי המסייעים בדרכים שונות בצמצום תופעת חוסר הביטחון התזונתי, ובעצם כך הארגון לוקח חלק נכבד מאחריותה של המדינה. המדינה צריכה להציב יעד לצמצום העוני, שזה משהו שלא קורה עכשיו. מעבר לזה, אנחנו חושבים שצריך להיות גוף ממשלתי אחד שיתכלל את כל הטיפול של העוני, שלא יהיה משרד הבריאות שמטפל בדברים מסוימים ומשרד החינוך שמטפל בדברים אחרים. אפשר לצמצם את העוני. חייבים לצמצם את העוני. זה גם יעיל כלכלית, אבל זה גם נכון מוסרית, ערכית, וזה הדבר הצודק והנכון לעשות.